כבוד היושב-ראש, כבוד השר, חבריי חברי הכנסת, הגמרא אומרת, אגרא דביתמיא שתיקותא. כך, בארבע מילים, מסכמת הגמרא במסכת ברכות את השכר של בית האבלים. אגרא דביתמיא, השכר של מי שהולך לשם, שתיקותא, השתיקה שלו. למעשה, זה פירוש חז"ל לצמד המילים המוכר "אין מילים". זאת ההרגשה כשבאים לדבר על היום המיוחד שהכנסת מציינת היום. היינו צריכים כל אחד בתורו לעמוד פה ולשתוק. לשתוק ולשתוק. אנחנו יודעים את הזכות הגדולה שיש לאדם העוסק בתורה ובגמילות, חסודי, ובגמילות חסדים, איזו דרגה גבוהה זו. חכמינו, זיכרונה לברכה, מוסיפים עוד קריטריון, קריטריון שאנחנו רגילים לומר עליו, לא עלינו. אבל מי שכבר נגזר עליו לעבור את האסון הזה, כדאי שידע. חז"ל אומרים כך: כל העוסק בתורה ובגמילות חסדים וקובר את בניו, נמחלים לו כל עוונותיו. הקביעה הזאת של חז"ל רלוונטית לעולם, לעולם השכר, העולם הבא. אבל לא רק. אני חושב שיש בה כדי לתת לנו הצצה לעוצמת הכאב שהקובר את בניו מרגיש כאן, בעולם הזה. אין לנו יכולת להבין, יש לנו רק הצצה. בשילוב המיוחד של גמילות חסדים וקובר בניו, אני רוצה לספר סיפור אחד, סיפור אחד שהוא מייצג. אנחנו הרי מכירים לא מעט דמויות מופת בקרב אזרחי ישראל, שלקחו את האסון הפרטי שלהם והפכו אותו למעצמה של חסד לזולת. בנימין אשר בריף, זיכרונו לברכה, בנם של שוקי וחני, למד בישיבת מיר ברכפלד בעיר מודיעין עילית, כשהוא התבשר על כך שחייו עוברים להתנהל בבית החולים, הוא בחר להפוך ממאושפז למתנדב. הוא ידע לנגן בגיטרה, וגיטרה במחלקות בית החולים, כל אחד יודע, זה מוצא רפואי. בני הצטרף למתנדבים של עמותת רחשי לב, וניגן יחד איתם למאושפזים במקום. הוא הרי כבר נמצא שם. הסיפור הזה של בני נגמר בברוך דיין האמת, אבל לדרגה הגבוהה של הקובר בניו, אליה הגיעו הוריו, יש גם את דרגת העוסק בגמילות חסדים. באותו מקום בדיוק, באותה מצווה בדיוק, בחר משפחתו של בני להפוך את המספד למחול. כל מי שנכנס לבית החולים שיבא יודע על מה אני מדבר. אין לנו יכולת להבין. כאמור, לפי מה שחז"ל אומרים לנו, אין לנו, אין לנו יכולת בכלל לדבר. השכר שלנו הוא לשתוק. אבל יש לנו יכולת ואפילו חובה ללמוד ממשפחת השכול, ויש לנו המון מה ללמוד מכם. בשורות טובות